במה נבחן ספר מחקר מצוין? בזה שהוא מעמיד שאלות, עונה על שאלות והוא מציב שאלות חדשות. וזה אפשר להגיד לשבחו של הספר של ניחם, על שלושת המרכיבים הללו, גם שואל שאלות שטרם נשאלו, גם עונה עליהם בהקשר שטרם נחקר, וגם פותח פתח לעוד ספר שבוודאי עוד תכתוב. אני צריך לפתוח בהודעה אישית. אנחנו חיים בתקופה אכזרית מאוד, אנחנו חוקרים. נערמים על השולחן שלנו ספר אחר ספר אחר ספר, ואין לנו פשוט, אני מודה, אין לנו זמן לקרוא. ולמרות שהנושאים האלה של פרץ קרובים לליבי, אני מודה שלא הייתי מתפנה לקרוא את הספר לולא הזמנה לערב הזה, אז כבר פעלתם משהו, ואני אומר בכנות שבהחלט הופתעתי לטובה, ואני גם מגדיר במה אני, שאני עוסק בספרות יידיש, הופתעתי לטובה. אתחיל בכך שאני חשדן כלפי מחקרים על פרץ. גדלתי בסביבה שההורים שלי היו פעילים בבית ספר על שם פרץ. למדנו את הסיפורים האלה בכיתה ד' אוי בנישט נו חכר, צווישן צווי בר, קראנו אותם ביידיש. ואדם שואל את עצמו באופן פשוט ואולי פשטני, מה שהוא למד בגיל 10, האם אפשר לחדש על כך בגיל 30, 40, 50? והנושא של פרץ, במידה רבה מבחינתם של חוקרי יידיש, נראה כנושא די חתום וסגור, נושא שאיננו מזמין תובנות חדשות. גם המקורות של חלק מן הסיפורים נחקרו, גם ההקשר הרעיוני נחקר, גם החלק הביוגרפי במידה רבה נחקר. בוא נגיד שבאותו שוק שהוא גם אכזרי מאוד, השוק הספרותי של מניות עולות ויורדות, המניות של פרץ אצל הדור שלנו, אני לא אגיד הדור הצעיר כבר, אבל הדור שלנו של חוקרי היידיש, המניות של פרץ די ירדו. הוא נראה כסופר, בוא נגיד ככה, קצת מלאכותי, לא ממוקד מספיק, מתפרס על פני תחומים רבים, גם עברית, גם יידיש, דברים שנשמעים כשפחו של סופר מבחינת האקדמיה הישראלית, יכולים גם להראות לרעתו של סופר, מי שהולך בכיוונים שונים, סופר אקלקטי למדי. ולכן אני בהחלט הופתעתי לטובה מן הספר, ואני רוצה לציין כמה מן המעלות העיקריות של הספר. אני בחוג של מחשבת ישראל, אבל אני אגיד שאני חושד מאוד באנשי מחשבת שכותבים על ספרות. משום שהם תמיד מכניסים כל מיני רעיונות ליצירה הספרותית, מה שיש בה ומה שאין בה. אבל במקרה הזה באמת ניחם הצליח לדעתי להעמיד את הסיפורים על חסידים, אני לא רוצה לקרוא לזה סיפורת נאו-חסידית, להעמיד את זה בהקשר רחב של הזיקה, הייתי אומר במילה הרבה יותר רחבה, של הזיקה לחסידות, והוויכוח איך פרץ עיצב את הזיקה הזאת, מצאתי גם להפתעתי וגם להנאתי עד כמה שהזיקה הזאת אצל פרץ עוררה גם הסתייגות וגם ויכוח סמוי אצל יוצרים כמו אגנון וברנר, שטענו שפרץ בהחלט לא מבין בחסידות ולא קורא נכון את החסידות. זאת אומרת שיש לנו פה נושא של ויכוח שמראשית המאה ה-20 במשך כמה עשרות בשנים. והמקורות האלה שניחם הביא, שהם לרוב דווקא מקורות עיוניים ולא מקורות ספרותיים, מקורות שהולכים עד איש ההלכה של סולובייצ'יק, מראים שפה אפשר לקרוא את היצירה של פרץ בכמה כיוונים שונים, ובכך בהחלט נפתח פתח רחב יותר לראות פרץ, בפרץ אולי יותר מאשר סופר.
ובוויכוח הזה, האם פרץ סילף במרכאות או איננו, או לא סילף את, את החסידות, אני חושב שניחם רוס מגיע לעמדה מאוד מאוד מאוזנת. הייתי אומר שבהחלט יש בסיפורים של פרץ מה שאפשר לקרוא a map of misreading, כן, שאנחנו יודעים היטב שסופר קורא בתוך המושא שלו דברים שהם בעולמו, עולמו של פרץ היה במידה רבה רחוק מן החסידות, אבל אותו misreading לא היה כל כך גרוע כפי שאפשר לחשוב. ואני רוצה פה להתמקם בסיפור שגם אני עסקתי בו בין שני הרים, סיפור שנכתב ב-1900, ראשית המאה ה-20, אחד מן הסיפורים הידועים ביותר של פרץ, שגם פרופסור פרידלנדר דיבר עליו, שהוא כזכור יוצר את האימות בין המתנגדים לחסידים, הרב מבריסק, הרב מביאלה, ניגוד שבמידה רבה באמת מסלף את מהותה של החסידות. וכי ייתכן שמי שלמד בישיבה וכולי כמו הרבה, הוא יכפור בערכו של לימוד תורה, של לימוד גמרא, וכי ייתכן שאדמור יגיד שלימוד גמרא זה משהו קר, עקר, זה נראה דברים רחוקים, בהחלט רחוקים מעולמה של, של החסידות. אבל ניחם בהחלט מראה כמה היבטים מעניינים בהקשר הזה, למשל ההיבט שהוא נראה לגמרי חיצוני, אבל הוא איננו כזה, הסיפור נתפס כסיפור לכבוד שמחת תורה, שהוא נתפס ממש בגיליון של השבועון ביידיש לשמחת תורה, ופה אנחנו רואים שהסיפור בעצם עורך, שנתפס לכבוד שמחת תורה, הוא עורך מעין ריאליזציה, מעין מימוש של הערך הזה של שמחת תורה. וניחם גם הגיע רחוק בבדיקת המקורות, והוא אפילו הראה שכל הקשר עם הטבע שנראה לנו, ובצדק, קשר רומנטי, שהוא מאוד מתאים לסופר כמו פרץ, אם תזכרו את התמונה האחרונה, שהחסידים הם שם באחו, והם מקבלים את ההשראה מן הרבה וכולי, שזה לא מנותק מן ההוויה הממשית של החצר מביאלה, שאכן הדבר הזה היה קיים שם. והוא מראה דבר מעניין הלאה, שאולי הרב סולובייצ'יק באיש הלכה, אולי אפילו מנהל, לא הייתי אומר ויכוח, אבל דיון סמוי עם הסיפור של פרץ, האם איש ההלכה יכול לקבל השראה מתופעות טבע כמו שקיעת החמה לעת ערב על שפת הים. והוא אכן מוכיח שיש פה איזה חוט שהולך הרבה יותר... הוא הרבה יותר משמעותי מן הסיפור של פרץ עצמו. אני רוצה להוסיף עוד מימד שנראה לי משמעותי גם בסיפור הזה וגם בסיפורים אחרים של חסידי של פרץ. לא במקרה הסיפור מסתיים עם הסצנה הזאת של החסידים שהם, הייתי אומר, בקשר נפשי של דביקות עם האדמור. משום שאחד הדברים שהעסיקו את פרץ, וזה נושא לספר הבא שלך, שהעסיקו את פרץ והעסיקו את האינטלקטואליות היהודית בזמנו, היה מה הקשר בין המנהיג לבין ההמון. שזאת בעיה שאיננה רק יהודית, תזכרו שזאת בעיה גם במרקסיזם, שפרץ הכיר לא כל כך מקרוב, אבל בכל זאת הכיר מי עושה את ההיסטוריה, אם המנהיג או ההמון, מה תפקידו של המנהיג, האם המנהיג יכול להורר את ההמונים, ותזכרו שפרץ נמצא פה בצומת מאוד משמעותי משני כיוונים שונים.
מן הכיוון הספרותי גריידה, 1900, הוא בעצם עדיין לא, אבל הוא כבר בעצם התכונן להיות מנהיג ספרותי של הדור הבא באיכות של סופרי יידיש. 1901, חוגגים את היובל ה-50 שלו, מוצאים את כתביו ביידיש ובעברית, הוא מתחיל להיות המנהיג של הדור הבא. אולי קצת בהגזמה, אבל בוודאי אנחנו יכולים להגיד שהוא אחד מן המנהיגים של יהדות פולין החילונית, והוא כבר הרגיש ככזה בסביבות 1900. ועם זאת הוא כמובן היה קשוב לכל מה שקורה סביבו במפלגות הרדיקליות, שהעניין של מנהיגות הוא עניין משמעותי מאוד. ולכן הסימביוזה הזאת שנוצרה בחסידות, או שהוא ראה בחסידות, בין האדמור לבין החסידים, הסימביוזה הנפשית, זה בעצם, איך להגיד, תמונה אוטופית שמאוד מאוד דיברה אל ליבו. זאת אומרת, אם הוא פנה לחסידות, זה לא רק הוא חיפש שורשים יהודיים, ולא רק הוא חיפש את חידוש היהדות, כל זה נכון, ואין על כך עוררין, אלא גם כי המודל החסידי ענה על צרכים נפשיים עמוקים ביותר שלו. אני רוצה אבל לעמוד על עוד נקודה של בין שני הרים, שזה נושא לפיתוח נוסף. בעצם אנחנו יכולים להתייחס לסיפור הזה כאל סיפור שבחים על אדמור חסידי שמושמע בעל פה. ופה הייתי אומר שאנשי ספרות צריכים ללמוד מאנשי מחשבת, אבל אנשי מחשבת גם כדאי שהם קצת יראו את הטכניקה הספרותית. הסיפור הזה יש לו תת כותרת ביידיש, דר צייל תפונן אלט מלמד, זאת אומרת מסופר על ידי מלמד ישן, ופה אני קצת חולק על מה שכתבת, שכתבת שהיא מסופרת מפיו של חסיד תם ופשוט. תזכרו שבבית יהודי פולני, כשמלמד מובא לבית פרטי ללמד, כמו במקרה הזה, הוא לא מלמד בחיידר, הוא בדרך כלל מובא ללמד גמרא. זאת אומרת, הוא לא איש פשוט, אלא הוא כבר מלמד של גמרא. כמובן, אנחנו יכולים לחשוב שאותו מלמד של גמרא לא אמור להגיד את כל הדברים היפים שיש בסיפור הזה. על כל פנים, הוא לא יהודי פשוט. והוא מספר סיפור שבחים, בשבחים של נויחקה, איך הוא יצא מן הישיבה, איך הוא התגלה, איך הוא הפך לאדמור וכו'. ואני רוצה לסיים בשתי נקודות. א', בעניין המילולי, שכמובן הרבה יותר בולט ביידיש מאשר בעברית. ביידיש יש לנו משפטים קצרים עם הרבה סימני שאלה וסימני קריאה שנעלמו לגמרי מן העברית. זאת אומרת, הנוסח הוא בגדול אותו נוסח, אבל הטקסטורה של שני הנוסחים היא טקסטורה שונה. אני אקרא משפט אחד של למשל איננו לגמרי בעברית. וניח בין דווקא ביאלר חוסית, נו, כשמביאים אותו לבית של המתנגד. וניח בין דווקא ביאלר חוסית, נו, וילוס בן זיכין עזה הוי זריין, סימן שאלה, זאת אומרת, איך אני נכנס לבית של מתנגד, אם אני חסיד של ביאלה, סימן שאלה, הדבר הזה איננו בעברית. אוטס מחובר פורט גצולדן כאן ביאלה, אבל אני בכל זאת נמשכתי לביאלה, סימן קריאה, אין בעברית. הקלניקייט, מתמרד מיני שתות, סימן קריאה, דבר פאוטו, אני מרד בעיר אחת, סימן קריאה, אין בעברית. גקלר תהין, גקלר תהר, איך פור, חשבתי ככה, חשבתי ככה, אני נוסע. תשימו לב לקיצור המשפטים ביידיש, לדיבוריות של היידיש, שכמובן בעברית לא באה לביטוי ולא יכולה לבוא לביטוי. אבל מבחינת ספרות שבחים, הייתי אומר שפרץ בכל זאת מכניס לנו בסיום הסיפור איזו זווית מיוחדת. על סיפור שבחים מדבר בשבחו של אדמור, אבל מה קורה פה? בשני הסיפורים, בסיום של שני הסיפורים, זאת אומרת של שני הנוסחים, מסתבר שהאדמור לא מצליח. בעברית
מצליח עוד פחות מאשר ביידיש. ולידי שלום לא באו. הגאון מבריסק שב לביתו מתנגד וחולק כמקודם. זאת אומרת, במחלוקת הזאת ברור שהחסידות לא גברה על המתנגדים. ביידיש הוא מוסיף משפט, ואתה התייחסת לזה, וצריך להתייחס אליו אולי בהקשר יותר רחב, זה יום זכניש טויז גגלייך, הם לא התיישרו. דר בריסקר רוב איז גבליבנה מסנגד ופריאר. הרב מבריסק נשאר מסנגד כמקודם. מידי מזה רבי גפורן, סימן קריאה, עם זה הוא נסע הביתה. דוח הפעולה עוד הסגיעה, אבל אז היה לזה תוצאה, סימן קריאה. גרוידף עותר שונישט. הוא כבר לא רדף את החסידות. ואם כן, אנחנו יכולים להבין גם את הסיפור ביידיש כאיזה שלב, כמובן, עקיף, והייתי אומר, בלתי מודע אפילו, שסיפור שבחים חסידי שמתאר עד כמה אותה מחלוקת עמוקה בין מתנגדים וחסידים עוברת מן העולם. תזכרו שהסיפור מסופר מפי של מלמד ותיק. כלומר, הוא מספר דבר שהתרחש נגיד 1850, והוא מתאר מצב של בסופו של דבר, לא הייתי אומר השלמה, אבל דו-קיום בין חסידות ומתנגדים, וזה דווקא בנוסח ביידיש. כללו של דבר, הספר הבא על המשך הגילויים של חסידות אצל פרץ, שכמובן מקיפים לא רק את הסיפורים, אלא בייחוד את המחזה שלו, The Golden Cage, שבלי זה אין לנו את התמונה הכללית, ובהיקף הכללי של ההתלבטויות של סופר יהודי שרוצה לבנות תרבות יהודית חדשה על אדמת פולין. תודה רבה.